אוקיי, אז שלום וברוכים הבאים לכנס מעפילים חופים ואידיאולוגיות מנתניה ועד עמק חפר. הכנס הזה בשיתוף עם מוזיאון נתניה מתקיים בעצם כבר כמה שנים טובות, זאת בערך השנה השמינית אני חושבת שאנחנו עושים את הכנס הזה. כל פעם הוא בנושא אחר. והפעם הוא לאחר הפסקה של שנתיים שהיו לא קלות לכולנו. אני טל בן נון גלז, אני מנהלת את מחוז מרכז במועצה לשימור אתרי מורשת בישראל, ואני שמחה לברך אתכם בשם מנכ"ל המועצה עמרי שלמון, שנבצר ממנו להגיע היום. לפני הכל, ואני פשוט מזכירה לכולם, לקח משנים עברו, החנייה ברחובות כאן היא בכחול לבן, ומי שאין לו חנייה רציפה בפנגו, היא מסתיימת אחרי 3 שעות, אז שימו לב. תחדשו. הכנסים האלו מתקיימים ביוזמת המועצה לשימור ומוזיאון העיר נתניה. אבל אני מוכרחה לתת פה את הקרדיט המלא למוזיאון העיר נתניה, ובעיקר לעבודה המאומצת והמסורה של חווה אפל, מנהלת המוזיאון. שבאמת עשתה סלטות באוויר בשביל שהכנס הזה יצא. ואנחנו בעצם חוגגים את הולדתה של העיר שחוגגת היום 93 שנים. היום, ב-17-18 לחודש היא חוגגת, אבל אנחנו הקדמנו במקצת. השנה לראשונה אנחנו משתפים פעולה גם עם המועצה האזורית עמק חפר, כדי להעלות על סדר יומנו את ההפלה. כבר דיברנו על הנושא הזה בכנס קודם שיזמנו כאן ב-2017, אבל הפעם אנחנו רוצים להאיר זווית קצת אחרת של הנושא, הלא היא ההפלה שלפני מלחמת העולם השנייה, ובעיקר ההפלה שקודמה על ידי הרוויזיוניסטים או הביתרים או הז'בוטינסקאים. המניעים האידיאולוגיים שלהם היו שונים במקצת, אבל התוצאה דומה. הם היו ארגונים קטנים יותר, עם משאבים פחותים, ולכן הם גם הגיעו אל חופי נתניה ועמק חפר, משום שכאן היה להם בסיס תמיכה ועזרה. לפני שנתחיל בהרצאות, אני מבקשת לקרוא לאהרון אורגד, המשנה לראשת העיר נתניה והממונה על התרבות והאירועים, לברך. שלום, צהריים טובים, תודה טל. טוב, אנחנו בנתניה גאים לארח את הכנס החשוב הזה. עכשיו בכלל שמעתי שזה בכלל כנס של הביתריסטים, אז אני בא ממשפחה כזאת. אז בכלל, אבל זה לא משנה אם המעפילים באו מצד ימין ומצד שמאל, בסוף הם הגיעו לכאן, למרכז. ממש מאחורינו, ברצועת הים היפה של נתניה, שנמתחת צפונה עד עמק חפר. ולמדתי שלצערי לא לימדו אותנו את זה בכיתה י' א' או י' ב' בספרי ההיסטוריה בתיכונים, שזה ביקורת שלי רבת שנים על משרד החינוך, אבל לא ניכנס לזה עכשיו, אבל למדתי לקראת הכנס היום, ש-17 אוניות נעו פה שמאלה ימינה והביאו מעפילים רבים אל נתניה, ומה ששימח אותי מאוד זה שתושבי נתניה קיבלו אותם באהדה רבה. אז אנחנו גאים בכך, אנחנו בני דור ההמשך, אני אז לא הייתי בכלל, אבל אנחנו בני דור ההמשך, גאים במה שעשו אבותינו ותיקי העיר נתניה, אלה שהפילו ואלה שקלטו את המעפילים. הכנס היום, כפי שראיתי בסדר יום שלו, שכולל לפחות 7 או 8 הרצאות, לדעתי מהכותרות מרתקות אחת אחת מזוויות שונות וייחודיות של תחום ההפלה, ואני חושב שאתם פשוט תהנו ותרותקו
מהמידע שתקבלו כאן על תחום ההפלה, שהוא בעצם היה בבסיס של קיומה של מדינת ישראל, ועוד שנים לפני שהוקמה המדינה, כפי שאמרה טל, עוד לפני מלחמת העולם השנייה, שנות ה-30 ושנות ה-40. ושוב, אני מברך אתכם לכנס הזה, וצר לי שבני הדור הצעיר שלנו, הדור הצעיר הצעיר, אני מתכוון לבני הנוער שלנו, לא מספיק מקבל מידע בתוכניות הלימוד שלו על הנושא הזה. למי שיש כאן השפעה בתחום, יבורך אם יעשה את מה שצריך לעשות. יש לי בן פרטי בבית שמתכונן עכשיו לבגרויות בכיתה י"ב. ממה שאני מלווה אותו, אני לא בטוח שהם למדו מי יודע מה על ההפלה, וחבל. אבל אני רוצה לברך, אז אני מברך את אותך, טל בן נון גלז, מהמועצה לשימור אתרי מורשת. אני מברך את מנכ"ל היכל התרבות, בני אפרים, שנמצא איתנו פה, שהמוזיאון הוא חלק מעמותת היכל התרבות נתניה. כמובן את חווה אפל שמתקרבת אלינו, הדמות היקרה הזו, שגם מנהלת את מוזיאון העיר נתניה, והמוזיאון שלנו הוא לא רק מוזיאון של הצגת מוצגים, כפי שעושה כל מוזיאון, אלא גם גוף מחקרי. וכיוון שהוא גוף מחקרי, בעצם נולד שיתוף הפעולה הזה עם המועצה לשימור אתרי מורשת ועם מועצת עמק חפר השכנה, וזו הזדמנות לומר תודה לסגן ראש המועצה חזקי סיבק ידידי, שנבצר ממנו להגיע, אבל היה פעיל בכנס הזה. ואנחנו גאים לארח כנסים כאלה, ומי ייתן וירבו עוד ועוד מיזמים כאלה. תודה רבה. אז תודה רבה לאהרון. וחזקי אמנם נבצר ממנו, מסיבות משמחות נולד לו נכד ראשון בארצות הברית, אז הוא לא איתנו כאן היום, אבל הוא בהחלט איתנו ברוחו. ואנחנו נשמיע את הברכה שלו. צהריים טובים לכולם. אני מבקש לברך את משתתפי כנס ההפלה בנתניה ועמק חפר, שמתקיים היום כאן במוזיאון נתניה, יחד עם הסיור הנהדר שאמור היה לארך. נבצר ממני להשתתף לצערי באירוע עקב נסיבות מסמכות דווקא, לדעת נכד ראשון, אולם אין לי ספק שהאירוע הזה הוא אירוע נוסף בשיתוף הפעולה הנפלא בין מוזיאון נתניה ומרכז התיעוד עמק חפר, נתניה ועמק חפר בכלל, בנושא תיעוד העשייה הציונית כאן באזור שלנו. ההפלה הייתה לא רק מאבק במנדט הבריטי, אלא חלק בלתי נפרד מהקמת הבית הלאומי היהודי, חלק בלתי נפרד מהצלת האודים המוצלים מאש מאירופה, בין אם אחרי המלחמה, בין אם בזמן המלחמה ובין אם לפני המלחמה. ההפלה מסמלת עבור כולנו חלק בלתי נפרד מהרצון לקיים כאן בית לאומי יהודי, ולעשות את זה בידיים שלובות. אנחנו נמשיך לציין את העשייה הציונית כאן באזור שלנו, נמשיך לציין את אותה מורשת נפלאה, ונמשיך לפעול בשיתוף פעולה בין נתניה ועמק חפר בנושאים הללו. אני מבקש רק לנצל את ההזדמנות להעלות אחת הנקודות שאני מניח יעלו פה בכנס היום, היא חוף בלו ביי בנתניה, מה שנקרא היום חוף בלו ביי, וחשוב שכולנו נתגייס על מנת שנמשיך לשמר את אותה מורשת גם במקומות שאט אט נמחק את המורשת הזו מהם, וננחיל לדורות הבאים את היכולת ללמוד על הסיפור ההיסטורי המופלא הזה של ההפלה כאן מתוך הסביבה הישירה שלנו, מתוך הסביבה המיידית. אני מאחל כנס מוצלח ופורה. רוצה להודות לחווה אפל, מנהלת מוזיאון נתניה, לאהרון אורגד, מחזיק עתיק בנתניה, לברוריה קיוויתי, מנהלת מרכז התיעוד עמק חפר, לטל בן נון כמובן, מנהלת המחוז הנפלאה של המועצה לשימור אתרים, ולכל מי שנתן יד לכנס החשוב מאוד הזה. תודה. אז באמת תודה לחזקי שטרח וצילם לנו את הברכה הזאת בשעות לא שעות. וכעת לעניין שהתכנסנו לשמוע היום, אני נפתח כעת את הכנס,
בהרצאתו של דוקטור יעקב טובי, מתמחה בחקר ההיסטוריה המדינית של היישוב העברי בתקופת המנדט הבריטי ושל מדינת ישראל בשנותיה הראשונות. הוא כתב את הספר מלחמה בלי גבולות, המגולל סיפור מאבק רוויזיוניסטי. הספר שיצא לאור ב-2011 נסמך על מגוון עצום של מקורות ארכיוניים, בהם כאלה שטרם נעשה בהם שימוש, וכן על ספרות מחקר ענפה ועיתונות התקופה. יעקב ידבר על מצילים יהודים, גורפים רווחים, יזמים פרטיים והעפלה לארץ ישראל בטרם שואה. אז יעקב, בבקשה.